בוקר טוב, יום שני, יערות דבש, כ"ו בתמוז, ויובן גם כן מה שכתוב במדרש. כי כאשר קרב למרדכי להרכיב אותו בסוס המלך, היה מרדכי עוסק בפרשת העומר. אמר לו, מאין בא זה? אמר לו, לא מחיתים, רק משעורים. אמר לו, עתי אח ודחיה, 10,000 כיכרי כסף, דידי, הפרשת העומר הזאת שלכם דוחה את 10,000 כסף? ויש להבין, למה עסק אז במנחת העומר? ואם כי היה ט"ז בניסן, אבל מהי כמה שלנו למדרש בזה? מהי נפקא מינה עם יחידים, עם שעורים? ומנה ידע המן שזה דחה את 10,000? דין מהדברים אחרים? אבל יובן, כי באמת צריך טעם. למה נעשה נס כזה על ידי אישה? ואין זה כבודם של ישראל. והדבורה הרי אמרה, כי ביד אישה ימכור השם את סיסרא, ומענה להלוך עם הרע, כי יצא לו חבל לו, אמרה לו, שמה לך? אתה לא רוצה שיגידו שאישה ניצחה. אבל כבר אמרנו כי בעוונותינו הרבים ישראל היו נשואים בנות עמים. אבל אמרו במצרים בזכות נשים צדקניות נגלו כי היו מעיין חתום גן נועמו לחותי קלה. ומצרים חשבו שכולם זנו אחרי בעליהם כלומר אם בגופם שלטו מכל שכם בנשותיהם. ומצרים שטופים בזימה וחביבה עליהם בהמתם של ישראל ומכל שכן נשותיהם. אבל הנשים היהודיות שמרו על עצמם ומכל מקום שמרו אנשים את משמרת השם הקדוש ברוך הוא מעיד עליהם. זכו חלקכון, ולכך הם שסייעו לגאול. וכן בימי המן בגלות שהיו ישראלים בתכלית הבוז ופירוד, נתונים בגויים לשבי ולביזה, והיו ארצות ההם השטופים בזימה למאות כנודע. מכל מקום אנשים היו צדקניות ולא היה בהם שקולה, ולא עלה עזרה מבבל עד שעשה כסולת נקייה, והיו מיוחסים זרע האמת. וכך נעשה הנס על ידי אישה, כי בזכותם נעשה כזה, כי הם לא זנו אחרי אחרים. אבל המן וצרי ישראל לא הבינו זאת, לא חשבו כזאת. כי חשבו כמו המצרים, אם בגופם שלטו והם מפוזר מפורד, איך הם מלטו מזנות? ידעו שאלוהים של אלו שונא זימה, ולכך חשב כי יהיו ידיו גוברות. כי ראה השם בנו ערווה דבר, ושם אחריהם, וזהו מאמר, עם מפוזר בין העמים, והם מעורבים בין העמים, ואינם משים לבדם, כלומר, ומילה מתערבבים, מתבוללים. אם כן, אי אפשר לשמור מיינם, ואלוהים שר מהם כמובן במדרש, אמר לחשורוש, כי אין השם מקרבם, וצורה מחרם, כי השם מסגירם. הוא כבר כתבו המחברים כאמן, ידע כי אסתר ניוולת למרדכי, רק לא רצה לומרו למלך, כי חשב המלך יאמר שתמיד מערער על נשיו, כמו שעשה לבשתי ויורר סיני ישנה. אבל בליבו היה זה לזנות, שמנהף עם אשת המלך, כי לא ידע שהייתה אשתו באמת, והיא רק אנוסת המלך. והנה ידוע, הטעם למה מקריבים למחרת הפסח מנחת העומר? וואו, ומאח טעמה. כי בצאת ישראל ממצרים נחשדו כל הנשים לזונות עם מצרים. כנ"ל, אם בגופם שלטו, ולכך הקריבו מנחת סוטה, מנחת קנאות הבא מן השעורים, ובצאתם ממצרים הוסיפו לשתות מי מרה, מים המערערים, ולכך ויורהו השם עץ, וואו, מדהים, וישלך לתוך המים דדרשינן שכתב עליו השם, והוא שם שנמחק בתוך המים, והם תקעו המים והיו לתרופה ונקטע ונזרע זרע, כי היו קדושים וטהורים ושמרו ברית השם, ולכך בפסח מנחת העומר, מנחת קנאות כמו סוטה שלא חטאו, ואם יחטאו והיו לעלה בקרב הארץ. ולכן המן שהייתה כל מגמתו שאנשים מדעות זימה על ידי כן חשב שהשם שר מאיתנו, כי הוא שונא זימה, ולו לכן ידע שהשם ילחם להם. וכבואל מרדכי אמר לו מנחת העומר, אמר לו משעורים, שהוא מנחת סוטה, מנחת קנאות, כאומרום שלקח שעורים, היא עשתה מעשה בהמה, אף מנחתה מעשה בהמה. וכשמוע המן אמר, זה דחה 10,000 כיכר כסף דידי. לשם שמרתי, אמרתי בידיהם זימה, ועכשיו אני רואה כי בעומר נבדקו האנשים, ואבימי מרדכי ואסתר קרבו בבית המקדש, כי מזמן כורש הראשון כבר קרבו, כמו שכתוב, מקריבים אף פי שאין בית, כי מימי כורש הראשון התחילו להקריב אף שלא נגמר בעניינו, וטעו האומרים שלא היו מקריבים אז, כי בבית היו קורבנים קרבים כמבואר. כן, לשם שמרתי ותאכלתי נכזבה, אך הוסיף ביותר, כי מבואר במדרש לפי גרסה ישנה, דאמר המן שרצונו ליתן בעד כל איש ישראל 100 שקלים, ועכשיו הגיעו 100 זוז, אבל הגרסה ישנה 100 שקלים כמו שכתוב, כי ערך ישראל 50 שקל בשקל הקודש, בשקל הקודש כפול משקלים סתם, ולכך נתן 100 שקלים, כי כיכרות המן משל פרס היו כבדים יותר מכיכרות אמורים במשכן, כי בפרס היה משכנן יותר, ושקרנה בהם, כאשר מנחת העומר, מנחת קנאות מידה, והמוציא שם רע, עונשו 100 שקלים, אם כן חזר המניין ליהוד אלפים כיכר כסף, ולכך אמר, עתי עומר, ודחי 10,000 כיכרי כסף, ואבן
כי אתי שפיר ומדויק, ובאמת עיקר שמירה בצניעות אנשים, לכל כבודה, בת מלך פנימה, שלום שלום ובוקר טוב.